מועדים לשמחה. הכוורת גאה להגיש לכם בשיתוף אתר איצקוביץ' את סיכום חדשות המוסיקה של הציבור החרדי. אחרי השקת מארז האודיו הכפול של פרויקט הקום טנץ אחד של תזמורת המנגנים, מגיע הטריילר אשר נותן הצצה למארז ה-DVD שיצא בקרוב. בהפקה נטלו חלק למעלה מ-1,000 בחורי ישיבות ומיטב כוכבי הזמר החסידי, ישראל ורדיגר, שלומי גרטנר, אלי הרצליך, מוטי שטיינמץ, איציק אשל ומקהלת שירה. על הכל ניצחה תזמורת המנגנים עם הסולן והמנהל המוסיקלי מויש רוט. אבא תחזק אותי לגמרי, תאיר לי את הנשמה. יחד כל ישראל יחד, נבוא ביחד בשיר והלל, נרקוד ביחד, כולנו יחד, אז יבוא מלך המשיח. כוכב הזמר ברי ובר מגיש קליפ חדש לשירו יחד, שהופק תוך יומיים בלבד. הקליפ לשיר מתוך האלבום בן מלך צולם בישראל במסגרת הגעתו של ובר לישראל לשמח בחתונה. כאן המקום להחמיא לאח הצעיר למשפחת גרובייס, איציק, שביים בכישרון רב את הקליפ. יחד, כל ישראל יחד, נבוא ביחד בשיר והלב, נרקוד ביחד, כולנו יחד, אז יבוא מלך המשיח. כשאנחנו יחד, כל ישראל יחד, לאחר חודש בו ניתנה אפשרות להצביע בסקר אנשי השנה של אתר המוסיקה איצקוביץ', מגיעות התוצאות המפתיעות. למקום הראשון, בקטגוריות זמר השנה, במוסיקה החסידית, הגיע ענק הזמר החסידי, אברהם פריד. לאחריו, במקום השני, אלי הרצליך, ובמקום השלישי, יעקב שווקי. בקטגוריות זמר השנה במוסיקה המזרחית והישראלית, למקום הראשון הגיע ישי ריבו, למקום השני חיים ישראל, ולמקום השלישי יניב בן משיח. בקטגוריות אלבום השנה במוסיקה החסידית, למקום הראשון הגיע יעקב שווקי עם קולות, למקום השני אלי הרצליך עם חתן דומה למלך, ולמקום השלישי אלעזר אוירבך עם אני עמל. באלבום השנה במוסיקה המזרחית, למקום הראשון הגיע ישי ריבו עם תוכו רצוף אהבה, למקום השני חיים ישראל עם סיפור חיי, ולמקום השלישי אליקים בוטה עם כל פעמונים. בקטגוריות ילד הפלא של השנה, במקום הראשון זכה אילי אבידני, במקום השני עוזיה צדוק, ובמקום השלישי נתן פוקס. בקטגוריות להיט השנה, במקום הראשון זכה קולות של יעקב שווקי ושלומי שבת, במקום השני ואפילו באסטורה של יולי קליין ונתן פוקס. בקטגוריות מאבד השנה, במקום הראשון זכה יואלי דיקמן, במקום השני בני לאופר, ובמקום השלישי דוד ביטן. בקטגוריית תוכנית מוצש השנה, במקום הראשון מוצש חי של מנחם טוקר, במקום השני שבוע טוב עם אמירם בלולו, ובמקום השלישי יוסי בן עטר עם אלה ומלכה. בקטגוריות זמר חתונות של השנה, במקום הראשון זכה רולי דיקמן, בשני שמעון טובול ויוסי ברגר, ובשלישי אבי אילסון. בתואר הרכב השנה, במקום הראשון זכתה מועצת השירה היהודית, במקום השני סדר שלישי, ובמקום השלישי עמי כהן ותזמותו. בקטגוריית מפיק השנה, במקום הראשון זכה דוד פדידה, בשני יוסי רובין, ובשלישי ישראל לובין. לאחר שכבש את רחבות הריקודים בחתונות ברחבי הארץ והעולם, מגיש ענק הזמר החסידי יעקב שווקי קליפ מושקע ואיכותי לליטו את רקוד, מאלבום האחרון קולות, אותו הלחינו שווקי ואיצי וולדנר, יחד. מאחורי הקליפ מסתתר סיפור מרגש, כאשר במהלך ביקורו של שווקי בבתי החולים לילדים, פגש את משפחת חן שביתם נווה חלתה במחלה סופנית, וכעבור מספר חודשים נפטרה, והדסה אימא של ילדה כתבה את התסריט.
גיבור הקליפ הוא טייס קרב של חיל האוויר הישראלי שיוצא למשימה חשובה על חשבון חתונה של אחיו התאום. בסופו של דבר מצליח להגיע לשמח את אחיו ביום המשמעותי בחייו. שבת שלום, הלו ילד, תהיה נחמד היום. בערב מרגש שנערך בהיכל התרבות בפתח תקווה השתתפה כל תעשיית המוסיקה היהודית בישראל והוקירה את זכרו של המוסיקאי וסולן להקת תופסים חס לשעבר שמשון דלפקוביץ. שירי רגש במופע מרגש בו ביצעו חבריו של שמשון מהתעשייה המוסיקלית השתתפו עשרות אומנים מהארץ ומהעולם, ביניהם צמד רעים, דובה להלר, מועצת השירה היהודית, להקת הקינדרלך, אמירן דביר, חיים ישראל והרשימה עוד ארוכה. ההפקה הייתה של מיכאל קפליין, הפקות. והצילומים שלפניכם של צוות הצלמים יוני צור בצלאל קאן ויעקב פלרבאום. הלכים הקדושים, ענב הקשורים אלוקים, לשוב הביתה לפתוח דרך. הזמר הנודע אלי פרידמן מגיש בימים אלו את אלבומו החמישי, מה הבריות אומרות עליו, בו הוא מארח את אלי הרצליך ויצחק מאיר. את האלבום איבדו פרידמן וג'ף הורוויץ ופיק ישראל לובין. יחד עם האלבום החדש מגיש פרידמן את הסינגל אשרי המלך, בו הוא מארח לדואט את הרצליך ברקע צלילים מתוך השיר. כוכב הזמר החסידי שלומי גרטברג מלונדון השיק השבוע האחרון סינגל חדש יעלה ויבוא בלחנו ועיבודו של משה מונה רוזנבלום למילים מתוך תפילות ראש חודש והמועדים. הסינגל יצא לכבוד חג הסוכות והופק על ידי גרשי מושקוביץ. שנים לאחר שיצא האלבום הראשון בסדרת משה לאופר מנגן חב"ד, יוצא בימים אלו אלבום נוסף ושלישי בסדרה, בו משתתפים שלמה כהן, מנדי ג'רופי, יוני שלמה, אלי מרקוס, צודי גרינוולד ושמחה פרידמן. ברקע, צלילים מניגון שמחה, אותו מבצע רב שלמה כהן. לפני כ3 שנים, באחד מהמלונות היוקרתיים בארץ, בהם התארך החזן העולמי דובה להלר, איחר להגיע למופע אחד מאומני הזמר שהיה אמור לשמח את אורחי המלון באחד מימי החג. להלר, שכבר ניתן הופעה מלאה יום לפני, לא נותרה ברירה אלא להעלות את בנו לבמה. התוצאה לפניכם. ולסיום. גדול הזמר החסידי ליפה שמלצר ווורד קצר ומעניין לגולשי איצקוביץ' וצופי הכוורת על חג הסוכות. יוצאים מהבית לסוכה, מכל ההלכות שלומדים, רואים ברור שזה צריך להיות דירת ארעי. מה זה דירת ארעי? להראות לנו שבכדי לגדול כמו פרי, כמו אתרוג, לולב והדסים, בכדי שיהיה פירות צריכים לצאת מהקמפורט זון, מהמקום הנוח. שכל הזמן נמצאים, שפה טוב לי, לא יודע מה, צריכים לצאת קצת מעצמנו ולהסתכל עלינו מבחוץ, מה אפשר לתקן, ולא לחיות רק לפי שיטת השכן וכל החברים, אבל כולם עושים ככה, מה באמת רוצים ממני, ורק ככה אפשר לגדול. חג שמח. עד כאן דברנו לערב, שיהיה לכולנו הגיטן מועד. לי קוראים עמי מימון.
אנחנו עם הנבחר, עם סגולה.